מה, את שותה את המים של הבריכה? יש לך בקבוק עם מים. מי קנה לך את הבריכה? על מה? למה את לא הולכת לים? כי יש מדוזות? אלמה, תראי, הנה ציפור. באמת? את רוצה שהציפור תבוא להתרחץ איתך באמבטיה? אולי נקרא לנני החתולה? נני! איפה החתולה? תקראי לחתולה. רוצה לעשות לאמבטיה? אלמה, תעשי ביי ביי, אני הולכת. ביי ביי, תעשי ביי ביי. אלמה, תעשי ביי ביי. Yeah.